לכולם, אנחנו היום בפרק של GTA, איתי חבר שלי, אני לא אגיד את השם. אוקיי. עדיאל. למה? יוביטו. אוקיי, אתה ביוטיוב, כדאי לך. אני באיקון הייתי. אל תסתבך. אם אתה תסתבך, אני לא עושה לך קוד משטרה, זהו. עלה כבר. אין לו קסדה, הוא לא שם קסדה? אתה צריך לחכות. איך הוא הוציא? כן, לא יודע. או, קסקת גלגול. או. רק שתדע, אני יכול לעשות זום על דברים. תראה. איזה מנוע VIP. תגיד, אתה רוצה להגיע למקום כלשהו? לא, אני סתם. מסתובב? למה אם אתה רוצה ללכת למקום, אני יכול לעצור ואז להמשיך את הסרטון. תראה להם, אפשר להרים גלגל? אוקיי, חזרנו, הייתה תקלה. מה אתה עושה? אתה תאבד גלגל. תראה. ה-GTA שלי. לא הייתי צריך להביא אותך. היי, אוטו חשמלי, קח אותו. לא. מה אכפת לך? אתה עכשיו תשחק בי, אני אתכנס לך לאונליין, אתה תראה איך יהרגו אותך שם, מה אכפת לך? נכון, אני מתחרפן מדי? אז חרפן, עוד שנייה המנוע שלך יקרוס, מה? לא, זה מנוע VIP. רוצה להגיד לי משהו על הטרקטורון ביוטיוב? לא. הוא מקליט, זהר. פתאום רכבת הייתה נכנסת. רכבת לא עושה לך, אתה יודע איך שמים סרטונים ביוטיוב? כן, כבר יש לי כמה סרטונים ביוטיוב על GTA, על זה. תגידי רק מתי להפסיק, יש לך 20 דקות. מה יש עליי? 20 דקות. כי הטלפון שלי מצלם 20 דקות. הנה, יש לך כאן זמן. נו, סע. 2 דקות, 2. לא, עכשיו זה רק עד שזה יגיע ל-20 דקות, זה יוצר. כן? כן. מה זה הטלפון הזה? היה לי האייפון, מה? אוקיי, ביי, לקטע. מה צופים? רוצה ללכת לעשות פיגועים? פיגועים? מה אכפת לך אם אתה מת יותר לך אוטו, מה? אמרתי לך שיש לך עוד חצי תור, עכשיו אתה מת, יש לך חצי תור. כן? יש לי עוד תור שלם. נכון, מה אכפת לי? גם ככה אתה ביוטיוב, מה, אני אקח לך את התור? יש לך מזל ששכנעת אותי לצלם. סליחה שזה לא הצילום הכי טוב. וואי, ראיתי את למה? מה הוא עשה? אני כן אוהב להשתגע, אתה יודע. הוא היה גותי יפה. גותי? כן, הוא גותי. נו, אתה הורס את הסביבה. ה-DVX זה לא עולה לי. ערוץ 2. ה-DVX זה לא עולה, ראית מה זה? אותי כבר. אם אני רודף אחריו, אני אוריד את הנהג. נכון, עדן? כן, תגיד את זה זה יש לידך נמר, הוא יכול... אתה הרוג את השועלים, הרגת אחד, למה? למה, אתה יודע שזה כמו שבלול? צילמת את הגובה שהייתי? כן. אני מצלם הכל, מה? פיו! באה רכבת מאחורה עוד שנייה. איי. חבר'ה ביוטיוב, אני ממליץ לראות את הסרטון הזה, אתם יודעים איך אני אקרא לו? נקרא לו עדיאל והפיגועים GTA. עדיאל והפיגועים. תעשה פיגועים. רגע, פיגועים, אני צריך לצאת. יש לך בזוקה, נו, מה? רגע, מה זה אותו? בלי להיכנס לפרקים. עכשיו אני את הטרקטורון לא מכניס לי. לא יודע מה אני עושה. עד שהוא יתפוצץ לך. טוב, תצא, אתה גרוע. צא כבר, אני כן. מה אתה עושה? אתה רוצה... יש לו גזוז אחד, וזה DVX VIP. אז זה ה-DVX VIP התותח. צילמתי אותך רגע. תפי. מה? שלום כולם. תראו מה אני עושה לכם. תראה את השלט. מה אתה עושה? מה אישה עשתה לך?
תהרוג אותו. ראיתם? תהרוג אותו, גם לא מה... הוא יחיה בעצב בגללך עכשיו, למה? תהרוג אותו. תהרוג אותו והוא לא יחיה בעצב. לא, אני בורח. טוב, כולם ביי. אל תשכחו לקלל את ה-GTA.